במזמור שלנו, מזמור י"ב, דוד פותח את המזמור, המנצח על השמינית, מזמור לדוד, הושיע אדוני כי גמר חסיד, כי פסו אמונים מבני אדם. שב ידברו, ידברו איש את רעהו, שפת חלקות בלב הלב ידברו. ואז הוא מבקש מהשם, יחרט השם כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות וכו'. המציאות הזאת, שפסו אמונים מבני אדם, גמר חסיד, אין חסיד, פסו אמונים מבני אדם. משפט מאוד, מאוד קשה, מאוד אפילו אולי תמיד תמוע. מה, אין אנשים, אין בבני אדם בכלל אנשים שהם אנשי אמת, אנשי יושר, אנשים שמדברים דיבורים כמו שצריך. הביטוי הזה, הצורה הזאת, ההתייחסות הזאת, מופיעה עוד כמה פעמים בדברי דוד. דוד אומר במזמור י' ד', הוא כותב, אדוני משמיים משקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוהים, הכל שר יחדיו נהלכו, אין עושה טוב, אין גם אחד, אין שהוא עושה טוב, אחד אין שהוא איש אמונים. זה מדהים. מה, אין גם אחד, אין אף בן אדם שהוא דובר אמת, שאפשר לסמוך על הדיבורים שלו, שהדיבורים שלו לא דיבורי לשון הרע, כמו שהוא מרחיב כאן במזמור. אין גם אחד. יש גם עוד מזמור דומה לזה מאוד, בפרק נון ג' גם כן, אלוהים משמיים משקיף על בני אדם לראות יש משכיל דורש את אלוהים, שוב אותו משפט, כולו סג יחדיו נהלכו, אין עושה טוב, אין גם אחד שהוא מדבר ישר, שהוא לא מדבר לשון הרע, שהוא לא מדבר דברים שאסור לדבר אותם. זה מוזר מאוד הדבר הזה. יש גם, כמו שאצל דוד אנחנו מוצאים את הביטוי הזה, את הביטויים האלה, המופלאים האלה, יש אמירות כאלה גם בנביאים. מיכה למשל אומר, אבד חסיד מן הארץ, וישר באדם עין, כולם לדמים יערובו, איש את אחיו יצודו חרם. זאת אומרת, אין בכלל, ישר באדם עין, אין אף אדם ישר בכלל, כן? שם מעריך בפרק הזה שהמצב כל כך כל כך כל כך גרוע וכל כך שפל, שמה שכל יש כזה רוע, שאף אדם, אין בכלל ישר באדם עין, כולם הם לדמים יערובו. יש גם בירמיהו, שוטטו בחוצות ירושלים, וראו נא ורדו ובקשו ברחובותיה, אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. יש איזה אחד שמבקש אמונה ואסלח לה, אין אף אחד. גם בהושע כתוב, קריב להשם עם יושבי הארץ, כי אין אמת ואין חסד ואין דעת אלוהים בארץ. אומנם פה לא כתוב שאין אף אחד, אבל זה משתמע אותו עניין, אין בכלל דעת, אין בכלל. צריך להבין את זה. לכאורה זה נשמע מוזר שלא יהיה בכלל. באמת איך קרה כדבר הזה? איך נוצרה מציאות כזאת בכלל? איך אנחנו יודעים שבזמן דוד, בזמן מלכותו של דוד, היו לדוד קודם כל רעים שליוו אותו והיו חלק מהמלכות שלו, והיו נביאים, היו נביאים, נתן הנביא, גד הנביא, זה לא שאפשר להגיד שלא היה אף אחד, היו כל מיני צדיקים, היו בני בנו ידע, ובקריטי ופליטי, ועוד כל מיני צדיקים שהיו בדורו של דוד, שמוודאי היו צדיקים. אז קשה להבין שלא היה אף אחד. אבל באמת בדורו של שאול, כששאול רדף את דוד, כששאול רדף את דוד בזמן ההוא, אכן באמת הייתה איזושהי תקופה מסוימת שבאמת היה מצב של שלטון מאוד מאוד מוחלט של פגם בדיבור, פגם ביושר, פגם בהוגנות. זה היה נורמה שהשתלטה באופן ממש טוטלי.
לפני שנתעמק בזה, צריך לשים לב, יש כזאת אמירה או כזאת התייחסות גם בחז"ל. ושם בחז"ל הדברים קצת יותר מבארים את עצמם באופן כזה שיכולים לתת לשפוך לנו אור גם על דברי הנביאים וגם על דבריו של דוד המלך. בסוף סוטה יש כמה סוגיות, כמה גמרות מאוד מצערות, אפשר לומר, מאוד קשות לקריאה, קשות ללימוד, שמתוארת בעצם המציאות שנוצרה כתוצאה מהחורבן, כתוצאה מכבר לפני החורבן וגם אחרי החורבן, כשהסתלקו לאט לאט כל מיני צדיקים בעם ישראל, נפטרו כל מיני צדיקים, ומלכות הרשעה בעצם השתלטה יותר ויותר, גם הנצרות הלכה והתבססה יותר ויותר כאן בארץ ישראל. והגמרא מתארת, זה כבר מופיע כבר בברייתות וכבר במשנה, שתיאורים, משמת רבי מאיר בטלו מושלי משלים, משמת בן עזאי בטלו השקדנים, משמת בן זומא בטלו הדרשנים, משמת רבי יהושע פסקה טובה מן העולם, משמת רבן גם שמעון בן גמליאל בגובי ורבו צרות, משמת רבי אליעזר בן עזריה פסק העושר מן החכמים. וככה מתואר, משמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה. ומתוארים שכל פעם שמישהו נפטר, כן, רבי עקיבא, רבי מאיר, כל טענה וטענה, בטל כבר עוד דבר ועוד דבר. בטלו שקדנים, הדשנים, בטלה החסידות, בטלה הענווה, בטלה עירת חטא, בטל, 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 הדברים בטלו. כתוב שם באותה ברייתא, במשנה, אבל בברייתא יותר מפורט, שמשמת רבי בטלה ענווה ועירת חטא, רבי פנחס בן יאיר אומר, משחרב בית המקדש, בושו חרברים ובני חורין וחפו ראשם ונדלדלו אנשי מעשה וגברו בעלי זרוע ובעלי לשון, ואין דורש ואין מבקש ואין שואל, על מי לנו להישען על אבינו שבשמיים? את בעצם נוצרה איזו מציאות כזאת משחרב בית המקדש, שכבר בטלו אלה ובטלו אלה, ומרוב שבטלו כל הצדיקים שהם העמידו את העולם, ובית המקדש שהוא השפיע המון שפע בעולם, ברגע שזה חרב וברגע שהם נפטרו מן העולם, אז נדלדלו אנשי מעשה וגברו בעלי הזרוע, האנשים שהם פועלים מכוח הזרוע, שמשתלטנים, שהם לא פועלים לפי האמת, לפי דרכי היושר, אלא לפי כל מיני נורמות פסולות, הם אלה שהשתלטו על עם ישראל, וכל מיני בעלי לשון, אלה שהם יודעים, שמכפישים ומוצאים לשון הרע ומוצאים דיבה, הם אלה שתפסו את השליטה ואת האחיזה ואת ההנהגה בעם ישראל, ואין דורש ואין מבקש, כבר אין מה לעשות, אין בכלל איך עכשיו כשרוצים לתקן פה משהו, כבר אין מה לעשות, אין לנו שאין, אלא לבינו שבשמיים. רבי אליעזר הגדול מוסיף שם ואומר, מיום שחרב בית המקדש, שרו חכימיה למבק כספריה. זאת אומרת, התחילו החכמים כבלות כמו סופרים, זאת אומרת, דרגה יותר נמוכה, וספריה כחזנה, הסופרים פנים כמו חזנים, וזה כאילו מרגע עוד יותר נמוכה. וחזנים כעמי הארץ ירדו למקום של עמי הארץ, ועמד הארה אז לה ודלדלה, ואין מבקש, על מי יש לשנה לבינו שבשמיים. זאת אומרת, יש פה איזושהי ירידה וירידה, הדור כולו יורד ומתדרדר כלפי מטה, וכבר אין אפשרות, כבר אין דורש, אין כבר אפשרות עכשיו לעשות, כבר לחולל כאן איזה מהלך של תיקון, מהלך של תנופה, מלאך שמרומם את עם ישראל קדימה ומעלה אותו כלפי מעלה. אין לנו להישען אלא לבין שבשם. אנחנו כבר לבד לא מסוגלים, לא יכולים כבר לתקן כאן את המציאות. כשהייתה מציאות שבה עוד היה לנו את רבי יהושע או את רבי עקיבא או את רבן גמליאל, כל הדמויות האלה שהוזכרו, שהם עדיין הם היו בכבוד התורה והם היו, והם היו החסידים והם היו, אז היינו יכולים עוד לדרוש ולבקש את ישראל, היינו יכולים לרומם את עם ישראל עם הצדיקים האלה עדיין, אבל עכשיו זה נפטר וזה נפטר, והעולם כל כך ירד וירד וירד, וגברו בעלי זרוע וכוחות שליליים כל כך השתלטו, אין לנו אפשרות בעצם לתקן שום דבר, אין לנו לשאין אלא לבינו שבשמיים. עכשיו, אם נתבונן בדברים, נשים לב
שבעצם יש כאן אולי אפילו מבחינה מסוימת אפילו סתירה מיני ובי. למשל כתוב על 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 מי שמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה, וגם כתוב מי שמת רבן גמליאל הזקן בטל כבוד התורה. עכשיו רבן גמליאל הזקן היה הרבה יותר מוקדם מרבי עקיבא. רבן גמליאל הזקן היה עוד בזמן בית המקדש, אז הוא עוד היה נהג את נשיאותו, ואילו רבי עקיבא כבר היה בדור שני אחרי החורבן. זה דור אחר. עכשיו אם נאמר שבטל כבוד התורה כבר בזמן רבן גמליאל, אז מה המשמעות של הדברים שאנחנו אומרים משמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה? די, כבר בטל כבוד התורה כבר קודם. זאת אומרת שאין כבר כבוד התורה. אז אם אין כבוד התורה, הוא כבר בטל. בטל כבוד התורה אצלנו בזמן עוד כבר שני דורות קודם. אז זהו, אין כבוד התורה. אז עכשיו כשרבי עקיבא נפטר מן העולם, מה שאנחנו נגיד עכשיו בטל כבוד התורה, זה לא בגלל שהוא נפטר בטל כבוד התורה. כבר קודם לכן בטל כבר כבוד התורה. אז זה מוכיח לנו שהמושגים בעצם יחסיים. זאת אומרת, כבוד התורה זה יש הרבה כבוד, יש פחות כבוד. יש למשל בזמן המגליל, הגמרא אומרת, זה גמרא אחרת במסכת מגילה, שהיו כולם, כשלומדים תורה, היו לומדים אותו בעמידה. בכלל, כל הלימוד תורה היה בעמידה. מה פירוש בעמידה? מה זה העניין של עמידה? עכשיו עומדים, מקבלים תורה. אני חושב שכרגע כשמישהו עכשיו איזה תנא או איזה חכם גדול דורש בציבור, זה כמו מעמד הר סיני. עכשיו יש מעמד הר סיני, לא יושבים כשיש מעמד של קבלת תורה, כולם עומדים. אז כל לימוד התורה היה נעשה בכלל בעמידה, לא היו יושבים בכלל. זה היה כל כך מורגש שהתורה ניתנת, שכל יום ויום התורה ניתנת מחדש. אנחנו קשה לנו להבין את המשמעות של משמעות של הדברים, את ה, את ה, את ה, את, את, את המציאות הזאת. אבל שאנשים ירגישו שהם נמצאים כמו במעמד הר סיני. כמו ששב עכשיו במעמד הר סיני, כולם חלים ויראים ומלאים ביראת רוממות עצומה כששומעים איזשהו דבר מדברי התורה. כך היה בזמן רבן גמליאל. לכן איך אפשר עכשיו לשבת כששומעים דברי תורה? כשמת רבן גמליאל, ירגישו שזה כבר לא אותו מעמד, זה כבר משהו אחר, זה כבר לא אותה מציאות כמו שהייתה מקודם, וכבר התחילו לשבת כשלומדים תורה, כדוגמה. אבל זה סוג של רמה מסוימת של כבוד התורה. כבוד, יש כבוד גדול, יש כבוד קטן יותר. אז זאת אומרת שהמושגים הם מושגים יחסיים. כבוד התורה ירה בטל בזמן רבן גמליאל, אבל עדיין עוד נשאר איזשהו כבוד מסוים. הכבוד הזה גם בטל גם הוא כשנפטר רבי עקיבא. שכתוב שבטלו השקדנים, שבטלו הדרשנים. אז אנחנו יודעים שהיו שקדנים גם אחרי זה. אנחנו גם יודעים שהיו דרשנים גם אחרי זה. אבל הרמה הזאת שהייתה בזמן בן זומא, בזמן בן עזאי, שהם היו שקדנים עצומים, ברמות כאלה שאנחנו לא יכולים לתאר, הוא היה יושב ולומד, בכלל לא היה מרגיש, הוא היה יושב במקום אחד, ואחרי כמה זמן בכלל מוצאים, הוא היה נמצא בכלל בשוק העליון של ציפורים, מוצאים אותו בכלל בשוק התחתון של ציפורים, הוא היה כל כך שקוע בתורה, כל כך דבוק בתורה, כל כך דבק ועמל בתורה, שבכלל לא יודע מה קורה מסביבו, הוא היה מקום אחד, בכלל אחרי כמה נוכל, הוא מוצא את עצמו במקום אחר, מרוב שהוא לא היה לו בעולם שום דבר אחר חוץ המציאות של התורה. זה סוג של דבקות בתורה שקשה לנו להבין את המשמעות שלה, את המציאות שלה. עכשיו, אז כל המהלך הזה שאנחנו מוצאים בחז"ל, אנחנו בעצם מבינים שיש דבר כזה, שיש דור שהכל יורד, כל הנורמות יורדות, הכל יורד. החכמים נעים כמו הסופרים כמו החזנים. ירידת הדורות היא לאורך ולרוחב, בעצם כל מערכת המושגים משתנה. כל מערכת המושגים משתנה. זה לא איזה נקודה אחת משתנה, איזה תפיסה מסוימת משתנית, אלא הכל משתנה. אנחנו יודעים היום גם שבכל ההתקדמות של האמצעים הטכנולוגיים, כל העולם המודרני, אנחנו ממש יודעים שהדור שלנו למשל היום, שכבר יש לו את האינטרנט וכל מיני דברים כל האמצעים הטכנולוגיים שקיימים היום, זה פשוט עולם אחר לגמרי מאשר העולם שהיה לפני 10 שנים. זה ממש מציאויות אחרות, מושגים אחרים. מושגי הזמן למשל הם שונים. פעם היית שולח מכתב, הכי מהר
היה מגיע אחרי יום, חצי יום, זה היה משהו ממש דחוף, אז היו דואר בהול וזה, היום אדם יכול לכתוב איזה משהו, מעביר אותו במייל, ישר מגיע לארצות הברית, בשנייה אחת זה כבר שמה. זה מושגים של זמן שלהמתין, לחכות, עובר זמן, היום כל דבר זה כבר מהרגע להרגע. אז זה משפיע על הכל, זה לא רק משהו שרק על המכתב המסוים, על המסוים. זה לאורך ולאורך, כל מערכת המושגים משתנה. עולם פשוט כולו משתנה. מערכת המושגים שלו כולה משתנה. וההתייחסויות לדברים, הציפיות שאנשים מצפים מעצמם משתנים, ומאחרים ומסביבותיהם, וכל הנורמות משתנות לגמרי. עולם אחר. אז כמו שאנחנו יכולים להבין את זה בהקשר הזה, ככה צריך להבין שמבחינה רוחנית יש מצב שבו כל המציאות משתנה, כל המציאות הרוחנית משתנה. יש דבקות אחרת, יש אמונה אחרת, יש קישור לתורה ברמה אחרת, יש שקידה אחרת, יש כבוד לתורה אחרת, הכל משתנה, נורמות של מוסריות משתנות, ענווה ברמה אחרת, הכל משתנה, פשוט דור אחר. וכשאנחנו מסתכלים, אנחנו לא יכולים בכלל לתפוס ילד שגדל היום בדור הזה, שכבר גדל כבר לכל האמצעים הטכנולוגיים, הוא לא יכול לתפוס, כמה שהיה לא יסבירו לו, וגידו, אתה יודע, פעם לא היה דבר כזה, פעם, הוא לא יכול להבין את זה. כמה שיסבירו לו, בגלל שזה תופס את כל המערכת, את כל החשיבה, את כל הנורמות, את כל ההתייחסויות, קשה להסביר למישהו מה הייתה המציאות כשזה היה בדור אחר שבו כל הדברים האלה לא היו, מה הייתה המשמעות של, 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 של כל מיני דברים בסיסיים בחיים. ככה קשה לנו להבין מה בכלל היה שם. אבל זה יותר מזה. מה שמבואר בדברי חז"ל, שבגלל זה אין לנו להישען אלא להבינו שבשמיים. זאת אומרת, השינוי הזה, הכולל הזה שנעשה בדור, הוא יצר מציאות שאנחנו כבר לא מסוגלים למנף את עצמנו. שאם פעם יכולנו, הנורמה שלנו הייתה כזאת שבכוחות עצמנו היינו מסוגלים להתגבר על כל כוחות הרוע שבעולם ולנסות להביא איזשהו תיקון, אנחנו כבר לא מסוגלים, אנחנו כל כך מדולדלים, כל כך נמוכים, שאין לנו לשען אלא להבינו שבשמיים. זאת אומרת, העובדה שחז"ל כאילו רותמים את זה למסקנה הזאת, שלכן אין לנו לשען אלא להבינו שבשמיים, בעצם מלמד אותנו שזה לא סתם רק שירדנו, אלא שבגלל זה גם כבר אין יכולת להתרומם. אין יכולת להתרומם לבד. כשדוד בא ואומר, אין גם אחד, בכל הפסוקים האלה שאין גם אחד, המשמעות של הדברים היא שהוא יכול להיות שיש איזשהו מישהו שהוא כן, שהוא גם מדבר אמת, אבל המציאות הזאת שצדיקים, שאנשי האמונה, שאנשים שהם יראי השם מסוגלים להתחבר, אז יתברו יראי השם ולהתחבר וליצור איזה מהלך חיובי בעם ישראל שמסוגל לשנות את כל המציאות, המציאות הזאת התבטלה. אין אפשרות היום ליצור פה איזשהו מהלך חיובי. הרוע השתלט ברמה כל כך חזקה שאין שום אפשרות בעצם לשנות את זה. זה משהו שהוא נהיה אבסולוט, הוא נהיה מוחלט. אי אפשר בכלל לעשות כלום. זה מין מצב שבו גמר חסיד. פסו אמונים בני אדם. אנחנו החסידים, באנשי אמונים, לא מסוגלים כרגע לרומם, לעשות שום דבר משמעותי שמסוגל לשנות את זה. זה בעצם המציאות שבה דוד היה, נתון בה. זה המציאות שבה הנביאים בעצם מתארים לנו שגם אם יש איזשהו מישהו אחר, אבל זה בטל, כמו שאומרים, בטל ברוב, בטל בישים, בטל באלף, הוא חסר משמעות, הוא חסר שום יכולת משמעותית לשנות את המציאות. עכשיו, במציאות הזאת שדוד נמצא בה, שהוא עומד ורואה שזאת הנורמה, שאול ואנשיו השליטו איזושהי נורמה כזאת שגרמה שאין אפשרות בכלל לשנות שום דבר. במקום הזה דווקא יש אפשרות להפוך את הכל.
יש אפשרות דווקא במציאות הזאת, שבה רואים שהנורמה מסוימת מאוד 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 משתלטת, ובעצם יש תחושה שאין מה לעשות בכלל, דווקא במציאות הזאת יש אפשרות להפוך את הכל. ליצור מהפך טוטלי שהדברים משתנים מקצה לקצה. אבל כך, בעזרת השם, נדבר בשיעור הבא.